zagala biju yora kina zagala biju sab zagala biju yora kina zagala biju kothar nashava se bargavoy shalom alekhim assalamu alaikum zdravstvuyte druzya היום זה יום מיוחד, כי אני הולך להראות לכם בעזרת השם איך עושים את המאכל הלאומי של ארצי מולדתי, הלוי טאג'יקיסטן. וזה גם סיפור הצלחה, סיפור סינדרלה כזה, סינדרלה קולינרית. המאכל הזה נקרא קורוטאו, וזה אוכל צמחוני ללא בשר, ו... לפני 20 ומשהו שנה, או 30 שנה, זה היה אוכל שהכינו בעיקר בכפרים אנשים עניים, אבל היום הוא כבש את המדינה בסערה. יש מסעדות טובות מאוד שמתמחות רק באוכל הזה, רק במנה הזאת, בקורוטאו, וזה ממש אין, וללכת ולחפש מסעדה שיודעת לעשות את הקורוטאו כמו שצריך, כמו שקרה גם לפיצה ופסטה איטלקית שהחלו כקוצ'ינה פוברה, מטבח העוני, מטבח של העניים, וזה גם הסיפור של הקורוטאו. בואו אני אראה לכם איך עושים זאת. עכשיו בואו אני אראה לכם את הרכיבים בשביל לעשות קורוטאו קלאסי. אנחנו צריכים לחם הפתיר, נועני פתיר, אשר עשינו בסרטון הקודם שלנו. אנחנו צריכים עגבניות, מלפפון, פלפל חריף, בצל, מלח, כוסברה, או אפשר להשתמש בעשב אחר, עדיף כוסברה, והרבה שמן גי, או חמאה מומסת ומזוככת. עכשיו, אם אין לכם, אפשר להשתמש פשוט בחמאה. והרכיב העיקרי, שעל שמו הוא נקרא קורוטאו, כלומר המים של קורוט, זה הקורוט, שבעצם זה לבנה, כדורי לבנה מיובשים, עד כדי שנהיו קשים, כמו אבן. זה מין גבינה כזאת. עכשיו, אנחנו הולכים להמיס אותה במים חמים, ולהשתמש במי הקורות האלה. עכשיו, לקורות באפגניסטן ובוחרה קוראים קורות, ובפרסית של טהרן אומרים קשק, ובארצות ערב אומרים ג'מין. ושמעתי שיש אפשר לקנות ג'מין בשווקי ארץ ישראל, במיוחד בבאר שבע, אבל אם אין לכם, לא נורא, אל דאגה, אפשר פשוט לקחת לבנה רגיל ולהשתמש בלבנה אשר מוכרים בכל סופר בארץ ישראל. עכשיו, שלב ראשון, אני שם קורות בקערה ושופך עליו מים חמים כמעט רותחים, ככה בערך כמות כזאת, שיהיה להם עד המותניים לכדורים, ושם את זה בצד. עכשיו, גבירותיי ורבותיי, אם אין לכם קורות, אפשר להשתמש, כפי שאמרתי, בלבנה רגיל, ואז גם כן מוהלים את הלבנה במים, והסמיכות שאנחנו רוצים, כסמיכות של שמנת ככה, סמיכה לקצפת, משהו כזה, שיהיה נוזלי. ובינתיים בואו נכין את שאר הדברים. זה הפתיר, הוא קשה וקריספי, כי ככה הוא צריך לצאת, אשר עשינו בסרטוננו הקודם, והבטחתי לכם שבסרטון הזה אני אשבור אותו כדי להראות לכם. תראו, זה הפתיר, ככה הוא צריך להיות עלים עלים. בוצעים כמובן את הלחם בידינו, לא חותכים אותו, לא מקובל בסיכים. בערך חתיכות, בערך בגודל כזה. עכשיו, אם אין לכם פתיר וממש קשה לכם לעשות, אפשר להשתמש במלאווח. פשוט תכינו מלאווח ותעשו את אותו דבר. שמים את כל הפתיר בקערה, שמים את זה בצד, ובינתיים אפשר
לחתוך את הירקות. עכשיו, איך לחתוך את הירקות זה עניין של טעם. יש כאלה חותכים היום כמו סלט ישראלי, קוביות קטנות, אבל יותר, אופן יותר מסורתי זה רבעים, ואז ככה. וצריך להשתדל לחתוך כמה שיותר דק. את הבשר יש להשתדל לחתוך דק. עכשיו, חברותיי וחברי היקרים, אני לקחתי קצת גי, חימה מומסת, ואני רוצה לחמם אותה עד לטמפרטורה גבוהה מאוד. בינתיים, תראו, הקורות שלי נמס במים, אני כמובן עזרתי לו, פיררתי אותו ומאכתי אותו, ולא רציתי לשעמם אתכם, כי ממילא רובכם כנראה תשתמשו בהם בלבנה, וזה בערך הסמיכות שיצא לי, ככה כמו שמנת, שמנת מתוקה לקצפת כזאת, ואת התמיסה הזאת אני שם על הפתיר, ככה, ומעל זה שמים בצל חתוך דק, ככה מפזרים. עכשיו, חיממתי את השמן היטב, ואני שופך את השמן הרבה יותר מעל לבצל. ככה. מעליו שמים את העגבניות והמלפפון. קצת מלח כמובן. וכוסברה. ונהוג להגיש את זה עם ככה פלפל חריף. עכשיו את הקורוטוב אוכלים בידיים, כי אנחנו פרימיטיביים וזה טעים. בואו נטעם ככה. מה אומר לכם? בשבילי זה טעם גן עדן, טעם המולדת, ואני מקווה שהמאכל הלאומי שלנו ימצא חן גם בעיניכם, חברותיי וחבריי. תודה רבה שהייתם עמנו, תודה שהצפיתם בסרטון שלנו, ונתראה בסרט הבא. יאללה, שלום. یاری مرا خوابش بر بای لبجو این یاری مرا خوابش بر بای لبجو مرغو می شوم هوتا زنم جوی بجو مرغو می شوم هوتا زنم جوی بجو سبز اگر لبجو یارد سبزه گلابی جو یارا کی نازگلابی جو سبزه گلابی جو یارا کی